אז חימושים, חימושים, חימושים. נאמר שישראל מחליטה באמת להתחיל לנהל אירוע עצים בצפון. האם לצהל יש את היכולת לייצר מערכה לטווח סביר עם היקף חימושים שיעמוד, או יותר נכון, ישיג את המטרות שהוא יציב לעצמו? הצבא אומר שכן, שצבא שאין לו בעיה של חימושים ושהוא מוכן וערוך ו... אין ספק שהיה, אתה יודע, היה יותר טוב אם היה יותר, כן? ומחסנים היו הרבה יותר מלאים, והיה לך מה שנקרא אוויר לנשימה לטווח רחוק יותר, אבל הצבא כבר לפני שבועיים או שלושה הודיע לדרג המדיני שמבחינת היכולות שלו וההיערכות שלו הוא מוכן למלחמה, וזה כולל גם את היבטי החימושים. כן. נועם, בוא נחזור ברשותך לדברים שאומר ראש הממשלה נתניהו, והוא בעצם אומר שהשלב העצים עוד מעט יסתיים ברצועת עזה. אתה יכול לנסות להסביר לנו מה זה אומר שהשלב העצים יסתיים, מה עושים עכשיו ולאן פנינו מבחינת צה"ל וכמובן מבחינת הדרג המדיני ברצועת עזה? אז תראו, השלב העצים, משמעות הדבר היא בעצם המילה תמרון. ברוב רצועת עזה כרגע צה"ל לא מתמרן, הוא מתמרן בעצם בשני מקומות, במחנות המרכז וברפיח. ויש עוד אוגדה אחת שתופסת פעילות של פשיטות וצוותי קרב חטיבתיים, בעיקר על ציר נצרים. משמעות הדבר היא שבעוד בערך שבועיים, אולי קצת פחות, אולי קצת יותר, צה"ל יודיע שבעצם הוא מיצה את שלב התמרון, אין לו יותר צורך בשלוש אוגדות בתוך רצועת עזה, והוא עובר לשלב הפשיטות, וזה אומר שבעצם לכל אורך רצועת עזה, מצפון ועד דרומה של הרצועה, צה"ל יפעל בשיטת הפשיטות, לדעתי אוגדה, אולי אוגדה וחצי, יצמצם את הכוחות שלו באופן משמעותי, ואותם לוחמים שיהיו בתוך, בעצם בתוך עזה יתפסו מה שנקרא את אותה שליטה צבאית, ימשיכו להשמיד תשתיות טרור ולחסל מחבלים על בסיס מודיעין שנאסף במהלך היום, ואנחנו נעבור באופן מוחלט, אוקיי? לא רק בצפון הרצועה, במרכז הרצועה, בעוד כמה מקומות שכרגע צה"ל נמצא בתוך תהליך של פשיטות, אלא נעבור באופן מוחלט גם ברפיח לשלב פשיטות. משמעות הדבר היא שצה"ל בעצם אוחז בשליטה מלאה בכל רצועת עזה. כן, אבל מצד שני עדיין לא ראינו שהושגו מטרות המלחמה, גם אין לנו את הראשים של ראשי החמאס, וגם החטופים עוד לא שבו הבית, אז... נכון. אני מנסה להבין איך השלב העצים מסתיים אם שתי מטרות המלחמה שהוגדרו לפני 8 חודשים עדיין לא הושגו. כי הצבא בעצם בא ואומר לדרג המדיני, ששמענו אתמול את ראש הממשלה גם מסכים איתו, שעם 3, 4 או 5 אוגדות זה לא ישנה את התוצאה, זה לא מה שיביא את סינואר או את החטופים. למה? זאת שאלה גדולה מאוד, שמעידה על חוסר היכולת של צה"ל בסופו של דבר להביא את התוצאה הנדרשת בפרק זמן של 8-9 חודשים, דברים שצהל חשב שהוא יכול להשיג אותם אחרי 0.5 שנה, אולי 5 חודשים. בשורה התחתונה, יש כאן סוג של כישלון. מטרות המלחמה, אנחנו יודעים אותם, מה הם? אני חושב שלפחות בהיבט של הבאת ראשי חמאס הבכירים, שזה אומר יחיא סינואר ומוחמד דף, בהיבט הזה צהל לא יצליח להביא את התוצאה. והוא אומר היום לדרג המדיני, והדרג המדיני כאמור אומר לו, אנחנו לא יכולים להביא את התוצאה, זה לא משנה אם נהיה עם 5 אוגדות או 3 אוגדות, זה לא ישפיע על היכולת שלנו להביא את התוצאה, מה שכן ישפיע על היכולת להביא את התוצאה זה להמשיך את אותם פשיטות בתוך עזה, עד שבסופו של דבר נגיע אל ראשי החמאס. זו תוצאה לא טובה, אין דרך לייפות את הדברים, זו תוצאה צבאית לא טובה. כן. נועם, אתמול אחד הערוצים חושף שצה"ל היה וידרש במלחמה בצפון תגיע לנקודה שהיא בעייתית, עלול להשתמש בכלי נשק ויכולות שטרם נחשפו עד כל האויב. שוב, מבלי שאנחנו בשום צורה רומזים או מסגירים במה מדובר. יש לצה"ל באמת יכולות משמעותיות שבכוחן להכריע את המערכה לטובתנו שהוא טרם יראה לאויב? אני מאוד מקווה שכן, אני חייב להודות שאני לא מכיר משהו שלא ראיתי בשנים האחרונות ביכולות של צה"ל להפעיל בשדה הקרב.
ולכן אני מקווה מאוד שכן, שאני לא יודע במה מדובר, מה, הם רומזים על נשק גרעיני? אני מעריך שלא גרעיני, לא נראה לי שגרעיני על הפרק. בקונבנציונלי, אני לא חושב שיש צהל, יש לו איזה משהו סודי שאנחנו לא מכירים. זהו, לכן אני שואל, כי זה לדעתי... לא מכיר יכולת צבאית קונבנציונלית שצהל לא השתמש בה עד היום? אין לי מושג במה... רגע, רוני, איפה זה פורסם? את זה, נרבורי, והוא אמר, הוא אמר שזה לא נשק גרעיני, זה נשק עוצמתי. נשק גרעיני, הנשורת שלו מקיפה, מגיעה גם אלינו, זה לא על הפרק. אני מעריך שזה לא, אז אני אומר לך, הוא אמר, בוודאות זה נשק עוצמתי שטרם נעשה בו שימוש, שהוא משהו, משהו. משהו, משהו. משהו, משהו, אבל זה לא נשק גרעיני. יפה. היה פעם דיווח על פצצות היפר משהו, אבל אני לא... יש גם נשק. בוא נעשה כזה, בוא נגיע לסיטואציה שתתחיל מלחמה, אני חושב שיש לנו מספיק מה להראות לנסראללה, לא צריך קונספטנט חדש. לגבי האפשרות שמתפרסמת גם היא בכל מיני כלי תקשורת, שאולי חיזבאללה מחשש שאנחנו נתקיף, יותר נכון ננקה אותו במכת מנע, יחליט הוא להקדים מכה למכה ויתקוף אותנו באופן מפתיע, עד כמה... הדבר הזה לדעתך הוא ריאלי? מאוד. אני חושב שנסראללה קורא את התקשורת הישראלית בשקיקה, מנסה לנתח מה חושבים בישראל. לדעתי הוא היה מהצופים הבולטים אתמול של הרדיו של נתניהו בערוץ 14. לא שאני חייב להודות, אני לא שמעתי משהו חדש ברעיון הזה שאני לא מכיר בכותרות שצהל או הדרג המדיני סיפק בחודשים האחרונים, אבל אני לא יודע אם הוא התאכזב או לא נסראללה, אני יודע שהוא הקשיב בקשב רב לדברים. אני רק יודע להגיד כזה דבר, תראה, אין ספק שנסראללה מסתכל כרגע על המציאות ומבין שבהיעדר נכונות שלו להגיע לאיזשהו הסדר שיעצור מלחמה, המלחמה מתקרבת. מתי, איך, כמה, למה, אף אחד לא יודע להגיד. זה יכול לקרות כל רגע, וזה גם יכול, אתה יודע, לקרות עוד כמה ימים או שבועות. אף אחד באמת לא יודע להגיד מתי. זה בדיוק הסיפור של מיסקלקולציה. דבר אחד כן אפשר להגיד. ישראל בנקודת הזמן הנוכחית, כבר אפילו הייתה צריכה כבר תקופה מסוימת, להיות ערוכה ומוכנה לתרחיש שבו נסראללה מקבל את ההחלטה עכשיו לפתוח במתקפת פתע ולהקדים אותו. זה המצב שצהל צריך להיות בנקודת הזמן הנוכחית. לא בסיטואציה שבה נסראללה מחליט עכשיו להתחיל איזשהו אירוע, ואנחנו מתחילים לזהות סימנים ראשונים, ורק אז מתחילה המוכנות הישראלית למלחמה. ממש ממש לא. מי שייתן את מכת הפתיחה במלחמה הזאת, הוא יהיה זה שיעצב אותה. אני חושב שכולם מבינים את זה, גם נסראללה וגם מדינת ישראל, גם צהל יודע את זה. ולמכת הפתיחה יש משמעות הרת גורל. הרת גורל, ראינו את זה בשבעה באוקטובר. מה קורה כשהאויב נותן בנו מכת פתיחה? איך אנחנו, לקח לנו כל כך הרבה זמן להתעשת על עצמנו? אם ארגון טרור כמו חמאס הביא אותנו לסיטואציה שלקח יותר מ-12 שעות להתאפס, אני לא רוצה לדמיין איך ישראל מגיבה למכת פתיחה של נסראללה. ולכן, באמת, ישראל צריכה להיות בנקודת הזמן הזו כבר ארוכה ומוכנה לתרחיש שבו היא מזהה את האיתותים הראשונים בלבנון, ופועלת ראשונה. חייבת. אבל כאן עולה השאלה, ממש לסיום, הרי אנחנו פרוסים לאורך הגבול. מערכות ההגנה האווירית שלנו בריכוז ובקוננות אבסולוטית. מה היכולת של חיזבאללה באמת להפתיע אותנו באופן שאנחנו, מן הסתם 7 באוקטובר זה אירוע שהוא חסר תקדים בהפתעה שלו, אבל באמת לייצר הפתעה שתטלטל אותנו? תראה, זה שאנחנו פרוסים וערוכים ודרוכים ומוכנים, זה אחד. זה שאנחנו יודעים לתת מענה למכה קשה, זה גם משהו שאנחנו יודעים לומר שאפשרי, אבל בשביל למנוע ממנו, לצורך העניין, אני אקח אותך לפרסום שלי לפני בערך שבועיים, שבמכת פתיחה מעריכים בצהל, שנסראללה ילחית מכה קשה על מערכות ההגנה האוויריות. אוקיי? מכת פתיחה שלנו יכולה למנוע את זה. היא פשוט יכולה לגדוע ממנו את היכולת הזו. וזה מה שנקרא המשמעות של game changing במכת פתיחה. דיבר שאול גולדשטיין על עלתה, על חשמל. אנחנו צריכים לפגוע לו ביכולת לפגוע לנו במערכות החשמל, לפני שהוא בכלל חושב להתחיל לפגוע ביכולת כזו. כלומר, אין ספק שאם הוא יחליט מחר לפתוח מלחמה, הדבר הראשון שהוא יעשה, הוא ילך על הדברים האלה. הוא ילך על חשמל, הוא ילך על כיפות ברזל, על הגנה אווירית, הוא ילך לכיוון המקומות שיכולים להפריע לנו לקחת לו את התשתיות המשמעותיות שלו.
ולכן, ברגע שרואים את האיתות הראשון בלבנון, אסור לחכות שנייה אחת, המערכת כולה צריכה להיות בסיטואציה כזו. אני לא מדבר בכלל על תחיש של פשיטות, כן, שהוא לדעתי לא כל כך ריאלי ברמה של כמו שראינו בדרום, אלא אולי חדירות פה, חדירות שם, כי בשביל להביא עכשיו 3,000 פעילים שלו, מחבלים שלו, לתוך שטח ישראל, הוא צריך להזיז הרבה מאוד כוחות, בפרק זמן יחסית מאוד ארוך, כי זה לא אותו דבר כמו בעזה, זה לא מטרים, מאות מטרים בודדים, זה חתיכת דרך, ולכן בהיבט הזה, ישראל יש לה כמה מקומות שהיא צריכה לשים עליהם עין 24/7, ולא לחכות שידליקו שם את הסימים, כמובן במטאפורה, אלא ברור. לתת לפני שהסימים נדלקים את המכה. ברור. כן. מקווה מאוד שצהל באמת, מן הסתם, אני מעריך שאת הדברים שאתה יודע, הוא יודע, וגם מאוד מקווה. שהפעם צהל יחליט ליזום ולא להיות זה ששוב נותן לאויב להוביל את העניין בדיוק.